משנה בתוך מסכת אבות. משנה אומרת, נמצא אותה רגע, כן, הוא היה אומר, מי זה הוא? רבי עקיבא, רבי עקיבא בן יוסף. הוא היה אומר, הכל נתון בערבון, ומצודה פרוסה על כל החיים. החנות פתוחה, והחנווני מקיף, והפנקס פתוח, והיד כותבת, וכל הרוצה ללוות, יבוא ולווה. והגבאים מחזירים תדיר בכל יום, ונפרעים מן האדם, מדעתו ושלא מדעתו, ויש להם על מה שיסמוכו. והדין דין אמת, והכל מתוקן לסעודה. צריך להבין את דברי המשנה. הרבה חושבים שפרקי אבות זה כאילו אפשר לקרוא את זה כיתה א', זה פירוש מילים. אבל יש פה המון המון דקדוקים והמון שאלות. תחילה, מה זה הכל נתון בערבון? מה זה ערבון? ערבון זה אם ראובן לווה כסף משמעון, משלם לו ערבון, משכון, אומר לו, אם לא אחזיר לו את זה עוד שנה, המשכון יהיה שלך. והמשכון בשווי של ההלוואה. אז מה כאן הכל נתון בערבון? על מה הוא מדבר? הרי זה מצודה פרוסה על כל החיים. גם זה לא מובן. מה מצודה עושה פה ועל החיים? במצודה יש לדגים, אבל לא לבני האדם. מה המצודה עושה פה? החנות פתוחה. אנחנו נמצאים בעולם הזה. מה פתוח? איזה חנות? פתוח והיד כותבת. אז בואו נתחיל מילה מילה כדי שלא נאבד את הדרך. אומר הכל נתון בערבון, הכוונה שזה חפץ בידי המלווה, המלווה זה הקדוש ברוך הוא. בערבון זה הנשמות שלנו. כל בוקר הוא מחזיר לנו אותה, אנחנו מברכים, המחזיר נשמות, נפגרים, מתים. ובלילה לפני השינה, אדם אומר בידך אפקיד רוחי, פדית אותי אדוני אל אמת. אז הוא נותן את הנשמה שלו פיקדון ביד השם. ואז ידוע שהתורה מזכירה שאם מחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם ונתנה הארץ יבולה ואת השדה ייתן פריו וישיג לכם דיש את בציר ובציר השיג את זרע ואכלתם לחמכם לשובע וישבתם לבטח בארצכם, לא יהיה טילים ולא קטיושות. אז עכשיו מה קורה פה? ההצלחה זאת אומרת שנמסרת ביד האדם, רואה גם העסקים שלו הולכים טוב, המחירות, ברוך השם, הפלא ופלא, הרווחים, ענקים, הכל מצליח, תדע שזה מסור לך בתנאי, ופתאום יכול להיות יום אחד יקחו את זה ממנו, חס ושלום. אז צריך להיזהר. וחלילה וחס, אם עשה איזה עוון, או עשה איזה דבר, אחרי שמתמלא צעתו, גובים ממנו. זו הכוונה שאין שום דבר בחינם. צריך לדעת גם, שכל דבר שהוא מצליח בחיים, זה ניתן לו זמני. והקדוש ברוך הוא בוחן, האם הוא עושה את רצון הבורא או לא עושה את רצון הבורא? האם הוא מתנהג ביושר או מתנהג, איך אומרים, בעוונטה? והוא עושה מניפולציות גם בעבודת השם. אז זה צריך להיזהר. ואז דנים אותו בשמיים. אין מתנות חינם, הכל זה בתמורה. למעשים שהוא עושה בעולם הזה ובעולם הבא. אז מה פירוש? יוצא לפי זה ערבון,
זה מסור אצלו כמו בהשאלה. זה לא, אתה לא בעלים של מה שיש לך. אז הוא אומר, יש לי בית פה ובית שמה, ואני קניתי זה ומכונית כזאת, זה לא שלך. השם אל אדוני הארץ הוא לאה, תבל ויוש ובא. כי הוא על ימים מסעדה והנערות יכונניה. והראיה, שאחרי זה מגיע זמנו ללכת, משאיר את הכל והולך לשם. והעורכי דין עושים קופה על חשבונו. אז הוא עבד בשביל לפרנס אותם. עכשיו אמרנו שאלה במפרשים, הם כולם טמאים, מה הערבון פה? אז ערבון זה כמו משקום, אבל הוא אמר ערבון, מה ערבון? יש כמה פירושים. פירוש הראשון, ערבון, שכל ישראל ערבים זה לזה. צריכים לדעת. שאם איזה יהודי בקצה העולם עשה עוון, כולנו שותפים. איזה יהודי פה עושה מצוות, לומד תורה, כולנו שותפים. כל ישראל ערבים זה לזה. וכך כתב גם הרמב״ם, שדנים את העולם, שדנים באים לדון את העולם, קודם כל דנים כל אחד אחד לפי המעשים שלו. אם הוא צדיק, אם רובו טוב, צדיק. רובו רע, השם ישמור, לא צדיק. נכון, משה? ואחר כך דנים את כל העיר. זה לא מה שאנחנו רואים, צדיקים ורשעים, זה לא מה שהעיניים שלנו רואות, אלא זה משקל תמים דעים. נו, הקדוש ברוך הוא יודע טוב טוב רבות מחשבות בלב איש, ועצת אדוני היא תקום. ואמר שלמה המלך, כי אתה לבדך יודע מחשבות בני האדם. אפילו המלאכים לא יכולים לדעת. רק הקדוש ברוך הוא יודע מה אדם חושב. אז אם כן, כל ישראל ערבים זה לזה. זה פירוש אחד. פירוש שני, אתה כתב ראשי. פירוש שני, זה גם רבנו יונה ועוד. אמרו, הכל נתון בערבון. הרדוע מה שהגמרא אומרת, בשעה שהקדוש ברוך הוא עמד על הר סיני. ובא לתת לנו את התורה. אמר להם, תביאו לי ערבים שאתם תשמרו את התורה. אמרו לו, מה אמרו לו ערבים? מי הערבים? מה? מה כאילו? מה הם אמרו לו? אבותינו. יפה. אמרו לו, אבותינו, אברהם, יצחק, יעקב, יהיו ערבים שלנו. הוא ענה להם, ערבייך, ערבה צריך. הם עצמם צריכים ערבים. מה אתם מדברים? בסוף, אז אמרו כל מיני טענות, בסוף מה אמרו? הילדים שלהם, התינוקות שלהם, הילדים שלהם יהיו ערבים. אז על זה אמר, הכל נתון בערבון, זה אדם צריך לדעת, שחס ושלום, ממעושה אבון, יגבו את זה מהילדים שלו, או מהנכדים שלו. וכך כתוב בגמרא, שאם חס ושלום, לא עליכם, בניו הקטנים, חולים או קורא להם משהו, זה האבון של ההורים. זה האבון של ההורים. כן. ברוך אתה, אלוהי, ומלך העולם שהכל מיד יברך. אז הוא צריך להתוודות פעמיים, אומר רבנו ארי. אחד שהוא עשה אבון, ווידוי שני, על זה שבגלל האבון שלו, הילדים שלו סובלים. יענישו אותו גם על זה. אז זה אמר הכל נתון בערבון. פירוש שלישי, כתבו המפרשים, ערבון זה הנשמה של האדם, החיים שלו. הרבה אנשים ישנים חוץ מכם בלילה ולא קמים בבוקר. אז אומרים דום לב, או אומרים אני יודע מה, סבל מאסמה, סבל מ... לא יודע ממה, אבל את הבדן של מעלה אף אחד לא מזכיר.
יש סיבות, עילת העילות זה סיבת הסיבות. הגיע זמנו או שחס ושלום נתפס באיזה אבון, בגלל האבון הזה לקחו לו את נשמתו. לכן אומר רבי עקיבא, הכל נתון בערבון, כל מה שיש בעולם. החיים של האדם נתונים בערבון. זה פירוש שלישי. פירוש רביעי, הכל נתון בערבון. זה דברי הזוהר הקדוש. זוהר אומר, רגלו היא דבר איניש, אינון ארבעין לה. פירוש הדבר, לא לדבר בבית הכנסת, אנא, אנא, אנא. יש מספיק צרות לעם ישראל. אל תוסיפו על הצרות. אז הזוהר אומר, לא ידבר איני שינון ארבעים לה. כלומר, נגזר על האדם איפה ימות ובאיזה מקום ועל ידי מי. והרגליים שלו יובילו אותו לשם, ושם יקחו את נשמתו לא עליכם. כמו שמובא אצל שלמה המלך. מה המעשה עם שלמה המלך? פעם אחת הוא ראה את המלאך, השר של ביידן. מכירים אותו? יותר טוב שלא תכירו. השר של אובמה, ביידן, וכולם, ורדואן גם. קיצור, ראה אותו יום אחד, היה מעבס. אתה יודע מה זה מעבס? הפנים שלו חמוצות, חמוצים, אכל חמוצים. אמר לו, למה אתה בצער? אמר לו, הוא בצער על שני המזכירים שלו, יש לו שני מזכירים זריזים מאוד, שלמה המלך היה לו, שהם היו סופרים שלו, כותבים את המגילות, איגרות, כל הצווי מלכות שהוא מוציא, הכל היה כותב בכתב ידו, ואלה היו שניים זריזים, שהיו לוקחים אותם והם מפזרים, הם מעתיקים את זה לכל מיני מקומות. מה? אמר לו, הם צריכים למות. ואני בצער, מה אתה תעשה בלעדיהם? אמר, אין דבר, אני אמצא אחרים, אבל אני אציל אותם. טוב שאמרת לי, תודה רבה. והלך, הוא לא יודע שזה רמאי, בן רמאי. מה עשה שלמה המלך? קרא לבניהו ובניהוידע ואמר לו, תיקח אותם ישר לעיר לוז. אתה יודע איפה זה לוז? ציפורי. אתה יודע? ציפורי. אי שם. אף אחד לא יודע. מי שאומר לך שהוא יודע, זה נביא שקר. לקח אותו לעיר לוז. זו לוז, הגמרא אומרת שמלאך המוות לא נכנס לשם. ומה עושים הזקנים כשנמאס להם לחיות? יוצאים בחוץ. הלך ושם אותם, הביא אותם בנר בני אדם בשם המפורש, ישר לכניסה לעיר. והנה עוד פעם מעשנים לי סיגריות שם, בוא הנה, תגיד להם לא לעשן סיגריות ותסגור את הדלת. כל העשן נכנס לי לריאות. קיצור, שישים ערובה שם, מה הוא רוצה ממני? אז הוא בא, דפק בדלת, דלת נעולה, שם אותם רגע על הישר הספסל אבן בכניסה, שם אותם שם, דפק בדלת, אז דפק בדלת, עד שבאו לפתוח את הדלת, בא המלאך שם, אומר לו תודה רבה, מה תודה רבה? אומר, תכף תגיד לשלמה המלך, למה הפנים שלו היו חמוצות? כי לא ידעתי מה אני אעשה, אני צריך לקחת אותם מפה. והם אצל שלמה, אני לא יכול לקחת אותם משם. אז אני פה, נגזר עליהם למות כאן. אז זה אומר הזוהר, רגלו היא דבר איניש, אינון ארבעין לה. הרגליים הם ערבים של האדם, כשהוא נולד, רושמים עליהם את הכתובת, יש שם ווייז. שאין שם טעויות, בלי פקקים. שם מביאים אותו באותו רגע, באותה שעה, הוא באותו רחוב, באותו בית, שם הוא צריך למות. לא עליכם. אז זה פירוש רביעי. מה זה הכל נתון בערבון? פירוש נוסף, מה זה בערבון? כמו שאמרנו, משכון.
מה זה משכון? הוא אומר, עכשיו אדם, נגיד, שכר מטוס מנהלים. לא יודע כמה זה עולה, הרבה כסף. שאל את דוד, אולי הוא עבד שם בסוכנות. מטוס מנהלים רוצה לנסוע איתו עד מקסיקו. שכר אותו, בסדר, צריך לשלם מקדמה. שלם מקדמה, נותן פרטים של הכרטיס. מי יודע אם זה לא מזויף. והוא נוסע, מתענג בדרך, מזמין כל מיני שתייה, כל מיני מאכלים, כל מיני סעודות, אוכל ארוחת לילה, ארוחת בוקר, ויש ארוחות ביניים גם. אחר כך יש חניית ביניים גם, עוצרים בדרך בנורווגיה, משם ממשיכים הלאה. זה לא, אי אפשר טיסה ישירה, צריך לתדלק באמצע. ועוד ועוד ועוד, מגיע לסוף, או תשלם. מה תשלם? זה אני הזמנתי. הזמנת, הזמנת תשלם. אדם מזמין מונית, נוסע איתה מקצה המדינה, מקריית שמונה עד אילת. תשלם. אדם נכנס למסעדה, מסעדת יוקרה. לא יודע אם מותר לאכול, לא אתם, גויים. נכנס למסעדה גוי, מה שמו. נכנס שמה והזמין כל מיני מאכלים. את כל המסעדה, אכל, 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 בסוף מגיע המלצר עם נייר תשלום, צריך לשלם. אומר, זה הכל נתון בערבון, העולם הזה אין ארוחות חינם. על כל מה שהוא נהנה בעולם, מדקדקים איתו שם, ברגע שהוא מוסר את נפשו חזרה. זה כבר חמש פירושים יש לנו. פירוש שישי, הכל נתון בערבון, זה אדם שהוא הולך, הרי כל אחד מאיתנו, יש לו שני מלאכים, מלווים אותו. כך הגמרא אומרת, שנאמר, כי מלאכיו יצווה לך, ישמורך בכל דרכיך. השמות שלהם יוצאים מסופי תיבות של הפסוק. אחד שמו יוד וו היכף, השני כף למד כף. כי מלאכי מסיים ביוד, מלאכיו וו. מלאכיו יצווה לך כף, נכון? זה יוד וו היכף, זה היכה את המצרים גם. יוד וו, הח, עוד רוב, על הרסו, פרעו, בזמן צרה עמנו, בזמן משה רבנו, מה לא עשה. והשני, כף, למד כף, ישמורך בכל דרכיך. אלה הולכים עם האדם, אבל יש זמנים או פעם שחס ושלום, נגיד עשה עוונות, או נגמר לו החיים, די, הדלק נגמר, עוזבים אותו והולכים, ואז הוא מסור לכל מיני פגעים ונגעים, ברמינן השם ישמור ויציר. אחר אדם כמה צריך תפילה בכל דבר. הרמב"ן כותב שלפני שיוצא מהעיר, יאמר שיר למעלות, ישא עיני אל ההרים, ובסופו יש, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. אומר זה כשיוצא מביתו, פעם אחת צריך לכוון בזה ולומר את זה, פעם שנייה שיוצא מהעיר, פעם שלישית השם ישמור, כשהוא הולך למעלה בדרך כל אדם. אז זה צריך לדעת שהכל נתון בערבון. על זה בא רבי עקיבא להזהיר את האדם. שש פירושים יש עוד, רק לא רציתי להלאות אתכם עוד. עכשיו, מה זה ערבון שאנו? ערבון, כותב המדרש שמואל, שפירוש ערבון, שאדם עשה מצווה, אז עשה מצווה, היא, השכר שלה זה בערבון. מה פירוש בערבון? שאם קיים את המצווה כמו שצריך, ועשה אותה בשמחה, ועשה אותה באהבה. תראה, לפעמים בן אדם בא, קם בבוקר, עייף, והוא הולך, למה הוא עייף? כי אתמול בלילה הוא ישן מאוחר, הלך לפטפט עם חברים. זו הסיבה.
אבל כשהוא ישן טוב, הוא קם רענן, והוא יודע, אני הולך לעבוד את בריאי, הולך לבית הכנסת, נכנס בשמחה, ברצון, לובש את הטלית, מתעטף בה, מברך בכוונה, אחר כך מניח את התפילין, ומתחיל להגיד את הסדר של התפילה. אם יש זמן, הוא מתחיל. לשמה אמר רבי שמעון, הרמית ידי בצדותין לאלה, שריבון אלמה, הערותה, כמח וכו', ועוד ועוד ועוד, מתחיל את התפילה, אדון עולם אשר מלאך, זו סגולה שלא, שתפילתו לא תחזור הקם. זה הכל, זה ערבון. הוא מתחיל, מתחיל להתפלל, ויש שכר למצווה שהוא עושה. השכר הזה זה ערבון. אם מקיים את המצווה בשמחה וברצון, ולא באיזה פנים זעפות. לפעמים הוא מתפלל, הוא עושה טובה שהוא מתפלל. הוא חושב שהוא עושה טובה למישהו שהוא הניח תפילין. והוא לא יודע שהוא עושה טובה עם עצמו. גומל נפשו איש חסד. הוא נותן צדקה לעני. אז הוא אומר, או, תתי הצדקה לעני, איזה ישמח העני. והוא לא יודע שהוא עשה צדקה עם הנשמה שלו. נכון? כי הגמרא אומרת, גומל נפשו איש חסד, על הפסוק. יותר ממה שעושה בעל הבית עם העני, העני עושה עם בעל הבית. אז אתה נתת לעני הגון, זכית שעני הגון נהנה מהכסף שלך, מהממון שלך, ולא הלך הכסף לארנונה, או אני יודע לאן, לכל מיני השם ישמור. או רפורטים, וכנסות, וכדומה, וגם, והוא לא מתחרט, אז יש לו שכר. זה הערבון. הערבון, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני מחכה לסוף. לפעמים אדם עושה מצווה, ומרוב שמתעצבן, הצבנו אותו, חבל שהלכתי לבית הכנסת, חבל שעליתי לתורה, תראה מה עשו לי, חבל שאני זה, ביקשו ממנו להיות חזן כולו, מה? אז מישהו אמר לו, קצת יותר לאט, תעצבן, חבל שבאתי לכאן, חבל שנהייתי זה. הוא הלך לשיעור תורה, לא ישב במקום הכי נוח, אני יודע, לא היה מעברר דלוק לידו, הוא לא הרגיש גן עדן, לא שמו לו את הסטנדר עם כל הנרגילה וכל מה שהוא רגיל, אז הוא מתעצבן. אז אומר לו, תדע, השכר שלך בערבון אצלי, אומר לו הקדוש ברוך הוא. זה אומר, הכל נתון בערבון. יש שכר, אבל בתנאי שעשה הכל בשמחה וברצון. זה בערבון. מה, מה? לפי הפירוש הזה, זה משקום. ויש, אבל זה ערבון, הכוונה. לוקחים ממנו את הנשמה בערבון, זה הכוונה. זה, כן, משקון. משקון זה לא ערבון, משקון זה מישהו נותן משהו, משקון אצל השני. ערבון זה, לא. זה עבור איזה משהו שאם הוא לא, אם הוא לא הביא אותו עד יום פלוני, הוא לוקח את זה ממנו. זה נקרא ערבון. כן, עכשיו, עוד דבר, אומר הרב מדרש שמואל, רבי שמואל דאוזידה, אומר, הכל נתון בערבון, הכוונה, אתה רואה רשע מצליח. זו שאלה שמקדם קדמתה, ירמיה הנביא שאל, כלומר, משפטים אדבר איתך, מדוע דרך רשעים צליחה, שאלו כל בוגדי בגד, ועוד, גם משה רבנו שאל את השאלה הזאת את הקדוש ברוך הוא, למה הרשעים בעולם מצליחים והצדיקים סובלים? גם דוד המלך, הגמרא אומרת על הפסוק, למען יחלצון ידידיך, הושיע ימינך ועלני. למה מי שעובד אותך ותמיד שומר את מצוותיך הוא סובל, ואילו אנשים שהם מורדים בך ופושעים, הם עושים הכל ומצליחים. אז אומר רבי עקיבא, תדע, הכל זה דמיון. מה שאתה רואה שהוא מצליח, זה סרט, זה סתם, זה זמני. זה לא יהיה לנצח. הרי הפסוק אומר,
הוא משלם לשונאיו. איפה הפסוק הזה, אתה יודע? איפה? חנה? לא, ואת חנן זה מתחיל, כן, נכון, סוף ואת חנן, הפסוק האחרון, פסוק האחרון של פרשת ואת חנן, שלם לשונאיו ולפניו לעבידו, לא יאחר לשונאו אל פניו ישלם לו. מיד אחרי זה, פסוק, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה. מה זה משלם לשונאיו אל פניו לעבידו? אומרת הגמרא, מי ששונא את השם יתברך, בא מקום, נותן לו את השכר, שלא יהיה לו חלק לעולם הבא. מסלק אותו, לא יאחר לשונאו. והכל זה, מאיפה? הביא המדרש, הביא מעשה. הביא מעשה בחכם אחד, שהיו לו תלמידים טובים, חרוצים, נחמדים. אז מה היה עושה? כל חודש, בראש חודש, היה לוקח אותם לטבע. שומע משה, אתה מקשיב איתי? או אתה עסוק בנערות של הפרוטוקול הממשלה, מה אתה עובר שם? אז לקח אותם בראש חודש לטייל, חצי יום. יצאו לטייל לשדה ורואים ציפורים, מלמד אותם איזה ציפור זאת, איזה ציפור זאת. יש הרבה, הגיע מסעודיה, אז הוא מראה להם אם יש לו דרכון להרבה, דרכון ירוק, דרכון אדום וכולי, טוב. מראה להם את הכל ולומדים. הכך, היה שם תלמיד אחד, שתלמיד הזה היה בקי בשיעור. מה זה שיעור? היה מסתכל על קיר ויודע כמה הגובה שלו. הוא מסתכל מרחוק ואומר כך וכך מטר, וכך וכך סנטימטר, ויוצא מדויק. ראה שם עץ אחד, שאל אותו, בואי נע, אתה חכם פיקח, כמה אורך העץ הזה? אמר לו, אורך הזה 11 אמות. אמר לו, לא נכון. מה 11 אמות? אמר, אני אומר לרב, אני יכול למדוד, אני כבר אמדוד. קפץ ורץ, עשה עם היד שלו, יש לו ביד כמו מטר, מדד, אמר, הנה 11. אמר, לא, יש לך טעות. העץ הזה, יש לו שורשים באדמה. 11 אמות, אתה צודק, זה מעל פני האדמה. אבל מתחת פני האדמה, השורשים, זה עוד 6 אמות. בערך מחצית מהגובה העליון. אמר, עכשיו הבנתי. טוב, בקיצור, המשיכו. אחרי זה, והנה חודש אחר כך, הגיעו עוד פעם לאיזה שדה אחר, כל פעם לקח אותם בכיוון אחר. פעם צפון, פעם דרום, שיהיה קצת מעניין. הגיעו לשם, היה שדה, כולה מלאה שם עשבים, משהו. והעשבים יפים, ואיזה צמחים. שאל אחד התלמידים, כמה האורך של העשב הזה? אמר לו, זה טפח וחצי. אמר לו, לא נכון. מה טפח וחצי? תמדוד אותו. מדד אותו, יוצא טפח. אדם אמר את החצי, אומר יש לו שורש. אומר לו, לעשב אין לו כלום. תתלוש אותו ותראה, תלש, אין כלום, אולי בקוסי חצי סנטימטר יש באדמה. אמר מה זה? אמר זה, בוא אני אגיד לכם. למה שאלתי אתכם פעם שעברה ולמה שאלתי אתכם היום? כתוב, ואנחנו אומרים, במזמור שיר ליום השבת. מה אנחנו אומרים שם? לפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן, לשם אדם עד עד, ואתה מרום לעולם אדוני, כי נאויבך אדוני, כי נאויבך יאבדו. נו, מה כתוב אחרי זה? פרדו כל פועלי אבן. אחר כך מה הפסוק הבא? ואחריו? ואיפה צדיק כתמר יפרח? בהמשך. צדיק כתמר יפרח כארץ בלבנון ישגה. אמרנו, זה הפשט. צדיק כתמר יפרח, הצדיק דומה לעץ תמר.
עץ תמר יש לו שורשים באדמה, אז גם אם חלילה חותכים אותו גזעו מחליף, הוא מוציא, אבל כארץ בלבנון נשגה. אבל הרשעים שאתה רואה, תפוח רשעים כמו עשב, והציצו כל פעלי אבן. מגיע הקיץ, מגיע הרבה, אוכל אותו, לא נשאר ממנו כאילו... כך זה הרשע, הרשע אין לו שורשים, אז אתה רואה את ההצלחה שלו, זה הצלחה זמנית, הוא הרוויח בטוטו, בפייס, אני יודע מה צריך פייס בחיים, כל מיני שטויות, שמו אותו, אתה רואה את הפוליטיקה, עולים ויורדים, זה עולה וזה מוריד אותו, זה מפיל את השני, והוא אחר כך גם נופל, עד להתפת, התפוך, וסוף מטיפייך, יטופון. אז אם כן, אין כלום בעולם לשם אדם עד עד. אבל מי צדיק, מי עומד? בשביל צדיק, שגובה כארז, זה יש לו שורשים למטה. והאמת, בואו נבדוק, למה באמת זה ככה? הרי הפסוק מה אמר שמה? הוא אמר לי, פסוק והתחנן, שלם לשונא אב, אל פניו להעבידו. לא יאחר לשונאו אל פניו ושלם לו. מה פשט? שהרשע עשה קצת מצוות בחיים, פה עזר לאיזה עני, פה עזר לאיזה מישהו, נותן לו הקדוש ברוך הוא שכרו בעולם הזה, ולהעבידו לעולם הבא. ואילו הצדיק, מה המצב של הצדיק? יש לו קצת עוונות פה, אז הקדוש ברוך הוא גובה ממנו את העוונות בעולם הזה, לכן הוא סובל איסורים, ואחר כך הולך לשם נקי, ושם יש לו עולם הבא. למה זה כך? איפה המשפט צדק? שיהיה או פה או שם. למה לזה פה ולזה פה, המצוות כאן והעבירות של הצדיק פה? נו, תגיד תירוץ. תגיד תירוץ. אני שואל אותו, הוא מזכיר הממשלה. נו, מה אמרת אתה? למה לא גם בדם, אמר? למה? למה לא גם בדם? לא הבנתי. גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. אני שואל או אתה שואל עכשיו? כאן גם מסדרון, בעולם הזה גם בעולם הבא. מסדרון, שמענו את המסדרון, עדיין, אבל מסדרון ארוך. אז יש, תדעו, לפחות איזה חמישה תירוצים, גדולי העולם דנו בזה. הרב חידה, בספרו מדבר קדמות, שם באות רש, רשע, זה הולך לפי א' ב', באות רשע, באות ו', שם, הקשה את השאלה הזאת. והוא הביא מכמה מפרשים. הרב כלי חמדה כתב, אני הולכים לפי הרוב. שם בעולם הבא הולכים לפי רוב המעשים. עולם הזה זה מיעוט המעשים. הצדיק, מה רוב מעשיו? מצוות, נכון? מעשים טובים. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? את המעשים טובים, דוד! איפה שם אותם? שם. אז הוא שומר את זה, זה בכספת, נעול, כל המצוות והשכר טוב, שם. ודע שמתן שכרם של צדיקים, בראבו, כל הכבוד. אז יש לו קצת עוונות, זה המיעוט, אז הוא גובה את זה פה. יש לו איסורים פה. הרשע הפוך. הרשע, רוב המעשים שלו מה הם? רעים. רוב המעשים רעים. אז שומר לו את זה שם, פורע ממנו את זה בעולם הבא. ופה מה? נותן לו את שכרו של בעולם הזה. אז זה שכרו בעולם הזה. זה תירוץ אחד שהביא בשם הרב כלי חמדה. כך הרב חידה כותב. תירוץ שני הביא בשם הסבא שלו, החסד האלפים, הוא אומר שברשע המצוות שהוא עשה, זה הרוב לא לשם שמיים, אבל יש בזה איזה ניצוץ קטן של חמלה או רחמנות או רצון טוב, או איזה הבנה, או איזה אהבה, משהו. קצת
קצת התקרבות לשם יתברך, אז הקדוש ברוך הוא לוקח את הניצוץ הזה, המעט מעט, זה לעומת הצדיק זה כלום, כי צדיק עושה מצוות בהתלהבות, בשמחה, בחשק, אז זה, אצל הצדיק זה עושה באמת רושם גדול בשמיים, אז את זה השם יתברך שומר לו שם. אבל הרשע הוא לא עושה, הוא עושה הכל בשביל שופוני אנס, אתה יודע מה זה, תראו אותי, אני זה בונה בניין, נותן בית הכנסת, וקודם כל איזה שלט אתה שם לו, ואם יהיה שלט מזהב, ואם יהיה ככה, וכל אחד שהוא בא אומר לו תסתכל, תסתכל, תראה מה כתוב שם, וכו' וכו' וכו', והכל עושה, אז יש לו ניצוץ קטן, הניצוץ קטן הזה נותן לו אותו פה, בעולם הזה, ופורע ממנו כל המעשים הרעים בעולם הבא. לכן אדם צריך להיזהר שבעולם הזה להתפלל, יהיו כל מעשינו לשם שמיים. אחר כך, תירוץ שלישי, רבי גדליה חיון, עליו השלום. שמעת עליו? כן. מה הוא היה? היה הרב של? של? של ישיבת בית אל. הוא, רבי גדליה חיון, נולד בטורקיה והגיע לארץ ישראל והיה מקובל גדול. הוא ייסד את הישיבה בית אל, הוא הקים אותה. ואחר כך בא הרשש והיה אצלו בישיבה. והרשש החליף אותו, אחרי שהוא נפטר, הרשש היה במקומו. אז רב חידה מביא בשם רבי גדליה חיון, תראו צוחר, הוא אומר, הרשע לא מאמין שיש עולם הבא, וגם אם הוא מאמין, הוא חושב שכמו שהוא מתנהג פה ומשתולל, גם שם ייתנו לו להשתולל. הוא ככה חושב. חושב שהעולם הפקר, ושם הוא יעשה מה שהוא ירצה, ואם לא ייתנו לו, יגנוב גם ממך וממנו. הוא ככה, משוגע, מה נעשה? אז כיוון שהרשע, המטרה שלו זה עולם הזה, כי הוא מעניין אותו קייט, אומר עזוב אותי עכשיו, אני רוצה לאכול. הוא לא מברך, לא נוטל ידיים, אוכל וזולל וסובב ולוקח ולווה ולא משלם, עושה מה שבא לו. אז כבר שכל מטרתו עולם הזה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, עולם הזה, קח עולם הזה. קח, כמה שאתה רוצה. נותן לו עד שיתפוצץ. אבל הצדיק, הוא לא רוצה. נכון כתוב, אלה דברים שאדם עושה אותם, אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לו לעולם הבא, צדיק אפילו את הפירות אומר לקדוש ברוך הוא, אל תיתן לי. זה כתב רבנו חיים בן עטר, זכותו תגן עלינו. כותב, אומר הצדיק, לא רוצה אפילו פירות. אומר לקדוש ברוך הוא, תשאיר לי את הכל לשם. למה מה שפה הכל הולך. אדם שאוכל פה זה לא יחזור, די, זה הלך. אז אומר, זה הסיבה. הרב חידה עליו השלום, אז כמה תירוצים עד כעת אמרנו? אחד בשם הרב כלי חמדה, חסד אברהם, רבי גדליה חיון, שלוש, עכשיו הרביעי, הרב חידה, אומר, פשוט מאוד, הרשע תדע, כל המצוות שהוא עושה, הוא מניח תפילין, זה לא לשם שמיים, זה הכל בשביל שכר או בשביל זה הולך לסתרה אחרה. נותן צדקה, כל הצדקה שלו לסתרה אחרה. בונה בית הכנסת, הכל זה לסתרה אחרה. זה לא הולך לקדושה. לכן הוא לא זוכה שזה יישאר וזה יתקיים. הכל שקר הזה לסתרה אחרה, אין לו כלום שם. אז הקופה שם שלו בעולם הבא, אתה איתי, היא ריקה. אבל הצדיק, הכל נטו בשביל העולם הבא. הוא אפילו עושה מצוות ולא רוצה שידעו. הכל בשקט. כמו המעשה, אתה מכיר את הסיפור עם התוסעות יום טוב. בהזדמנות, אספר לך, סיפור קצת ארוך. היה, כשהוא היה חי, רבי יום טוב הלר. אז היה אף אחד לא ידע. היה זה שמוכר בשר, מחלק כל יום שישי, לכל משפחה ענייה, קילו בשר חינם. והיה גם אופה, שאופה חלות,
לכל משפחה ענייה 10 חלות חינם. והנה, והיה שם אחד שמעון הקמצן. היו הולכים אל עם, מבקשים ממנו כסף, לא נותן. מה שהיו עושים, נעשים להוציא ממנו גרוש, לא. קראו לו שמעון הקמצן. מת, קברו אותו בשולי בית הקברות, וכתבו על המצרה שמעון הקמצן. תאר לך, יש יותר ביזיון מזה? והנה, בא רב, אחרי שבוע, עוד היה בשר, היה לחם. אחרי שבועיים, פחות, אחרי שלושה שבועות, אין. הלכו לקצב, אמרו, מה קרה לך? אתה מחלק חינם. אמר, אני לא יכול להגיד, אני רק יכול לספר לרב. ואמרו של הלחם, אותו דבר. סובבו לרב, אמרו לו, תשמע הרב, אני אראה לך את החשבון, הנה יש לי פנקס. שמעון הקמצן היה נותן לנו כל חודש סכום כסף בשביל בשר לחלק לעניים, בשביל לחם לחלק לעניים. אז אנחנו חילקנו ונגמר הכסף. עכשיו הוא מת ולא היה מי שישלם, יש לנו עוד חוב. אין לנו מה לעשות. מה עשה הרב? אמר, עכשיו כבר קברו את שמעון הקמצן בסוף בית הקברות. הוא מצווה שכשהוא ימות, יקברו אותו לידו. כדי שהוא רוצה לזכות מהעולם הבא שלו. זאת אומרת, זהו, הצדיק כשעושה מצווה, הוא לא רוצה שידעו. עושה הכל בסתר. למה? בינו לבין השם יתברך. הוא לא מחפש כבוד. שיבזו אותו, שיגידו עליו קמצן, יקברו אותו בשולי בית הקברות. הוא אומר, אכפת לי, שם יש העיקר עולם הבא, אני מאמין בשם יתברך. לכבודו אני עושה. אז זה מטרתו עולם הבא. זה אומר הרב חידה עליו השלום, זה התירוץ של הרב חידה. אחר כך הביא עוד פירוש, אמר לה, אחר כך הזדמן לידי ספר אשד הנחלים. ואשד הנחלים כתב, אומן קונה בשבח כלי. ואז הרשע כשעושה איזה דבר, או בונה איזה בניין לשם תלמוד תורה וכדומה, והכל לפאר את שמו ולהלל ולשבח, אז הוא כבר, זה נהיה, זה כאילו שלו. אז יש לו את זה בעולם הזה, הוא משאיר את זה פה, והוא לא לוקח את זה איתו לשם. אני זוכר שהייתי צעיר, היינו בישיבת פורת יוסף. יום אחד הזמינו, עשו, אז היה קשה מאוד להשיג נדיבים שיחזיקו ישיבות. לא הייתה התודעה כמו שיש היום. ברוך השם, היום התודעה היא יותר חזקה. אז הביאו אחד, היה אחד מתל אביב, לא אזכיר שמות, היה איש מפורסם שם. אז הללו אותו, היה לו מולדת, לא יודע מה שהיה לו, 60, 70, הוא כבר מת מזמן. קיצור, וכל אחד רב היה עולה משבח אותו, משבח אותו, משבח אותו. בסוף נתנו לו לדבר. כשהוא עלה לדבר, אמר, תדעו, כל מה שסיפרו עליי זה אמת. אמרו, אם נשאר לו עוד קצת מצוות, גם זה הלך. הכל נטו בשביל, אני אומר לך, שמענו את זה ולא האמנו, ככה הוא מדבר. הוא אומר, הכל זה לא הגזימו, סיפרו עליי אמת. תגיד, זה לא אני, אני לא עשיתי, אני לא זה. הבנת? אז זה האדם ידע, נטו לעבוד כעת בשביל השם יתברך, לכבודו. לא שיהיה לי שם, אני לא רוצה שיהיה לי שם. איך אומר הזוהר הקדוש, פרשת בראשית, דף קפה, שזה ערב רב, הם הגיבורים אשר מעולם, הם הגיבורים, אשר מעולם אנשי השם. מה זה? זה סוג של ערב רב, שהוא מחפש שיהיה לו שם, הוא יהיה בכותרות. יפרסמו אותו וישבחו אותו, והוא לא יודע שהפוך, אם מבזים את האדם, עד רבה בזה יש לו שכר טוב בעולם הבא. לכן אומר זה, תדע, הכל נתון בעורבון. עכשיו מה זה מצודה? שאלנו. מה זה מצודה פירושה? מה אתה דג? אנחנו בני אדם. אומר מצודה פירושה, הצייד שרוצה לצוד דגים, אבל הוא מחפש דגים טובים. אתה מכיר קצת בדגים? איזה דגים יש? יש משהו משובחים. יש דג שעולה
200 שקל קילו. יש יותר גם. למשל, יש דגן לוקוס, יפו, כאלה וכאלה. אלה צריך לצוד אותם. לצוד אותם, אז צריך לתת להם פיתיון. פיתיון זה אוכל, אז הוא לא, אם תזרוק לו פירורי לחם, לא, לא יסתכל על זה. זה יבוא אלה הקרפיונים, אלה הסרדינים, ירוצו על זה. אז תקח אותם, בסדר. כמה זה תרוויח? כלום. אבל אם אתה רוצה דג יפו וזה, צריך לשים לו איזה חתיכת בשר, או לשים לו איזה משהו מעודן, איזה שניצל טעים, ככה. אז הוא יבוא, מצודה, תפסת אותו. עכשיו הוא מסכן הדג, הוא חשב שהנה הוא, יש לו איזה ארוחה טעימה מרחוק, הוא כבר מריח, הוא יודע. הוא רץ והוא לא יודע שהוא נכנס כעת ישר למצודה. אומר אותו הדבר האדם, צריך לדעת, לפעמים יש דברים משובחים, אוכל ותלבושת ומתנות, אז הוא הולך קונה, יש לו כסף, אין לו כסף, אומר הקופה תשלם, הבנק ישלם, באוקטובר נשלם, רק הוא לא יודע אם יבוא אוקטובר בכלל. ואחרי זה, והנה, הגיע יום אחד, ארום, איך אמר איוב? ארום יצאתי מבטן אמי, וארום ישוב שם. אז זה מצודה, פירוסה, על כל החיים. רבנו יונה כותב, תדע מה זה החנות פתוחה? אומר היא פתוחה, נמשוך את הקונה. אז שמים שם, זה עוד לא היה בזמנו, אבל היום יש אורות ניאון כאלה, וכתוב שם, תשלם שתיים, תיקח שלוש. אבל איזה שלוש סתירות הוא מקבל. וכן על זה הדרך. כך עכשיו תשלם באוקטובר. הוא לא אמר איזה אוקטובר. וכולי, וכן על זה הדרך. חנות פתוחה. מושכת את הקונה. מבצעים, הנחות, ויאללה, אכול ושתה, בוא נאכל. איך אמר הרב אברהם אבן עזרא? היה אחד, שהאחד הזה מה אמר? אמרו לו, שמעת הרב? מה? אומר, זה אחד, הרוויח 10,000 דינרי זהב. מה, 10,000 דינרי, מה יעשה בזה? אמרו לו, זה יקנה לו ארמונות, ארמונות, צריך עבדים, שפחות, להחזיק את זה, זה עולה כסף. לנקות, אבק, צחצח את זה, ופעם הוא גר פה, פעם גר שם, יש לו ארמון לחודש תשרי, ארמון לחודש תמוז, ארמון לחודש אוקטובר, וכן על זה הדרך. עכשיו אמר, אבל קנה חיים שיוכל לחיות בארמונות האלה, הרי בסוף עוזב את זה והולך. זה אומר גם כן, החנות פתוחה. ואכן ואני מקיף. אז החנות פתוחה אומר, לכן בשעת פטירת האדם, הגמרא אומרת במסכת ברכות, דף ח', הגמרא אומרת שבשעת פטירת האדם, תלוי אם הוא היה עשיר או עני. אם לא היה לו כסף הרבה, תמיד חכם ואין לו הרבה כסף. אז בסדר, הגיע הזמן, נשמתו יוצאת כמשחל בניתה מחלבה. השיר אומר, כמו שחלילה נפל איזה קינה בחלב, אתה מוציא את זה, כלום. אבל אצל העשיר, בשעת המיטה, קשה לו המיטה. הוא סובל איסורים מרים וקשים. למה? זה כמו אדם שהלך עם בגד צמר בתוך הקוצים. עכשיו הוא נתפס בקוצים מכל הכיוונים. הוא בא לצאת, הוא לא יכול. הוא צריך נקרע מפה, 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 מפה. אולי איזה 10 דקות, רבע שעה עד שהוא יוצא משם. כך נשמת הרשע בשעה שהוא עוזב את העולם, כיוון שהוא התרגל לכסף וממון, וכעת קשה לו להיפרד מהממון. הוא עוזב את כל הממון והולך. ועוזב את כל החיים, התענוגים שהיה לו פה, אין לו אותם, אין לו כבר חשק. איך כתב החתם סופר? חתם סופר כותב שבזמנו היה בעיר פרשבורג. אתה יודע איפה זה פרשבורג? זה בהונגריה, אבל היום זה לא בהונגריה. היום אתה יודע איזה מדינה זאת? לא פחות או לא יותר, סלובקיה. סלובקיה. היום זו סלובקיה.
הסלובקיה הזאת, שמה, פרשבורג, זה היה חתם סופר, היה שמה רשע אחד גוי, שאכל ושתה ושדד ורצח ונאף בלי סוף. בסוף הגיע לגיל 40, יום הולדת עשו לו. למחרת היום הולדת ראו אותו תלוי, התאבד. מה קרה? שם שמה מכתב, אומר טעם את כל החיים, אכל את כל המאכלים, טייל את כל הטיולים, התענג בכל התענוגים, לא נשאר בשביל מה לחיות. כך כותב החתם סופר עליו השלום. תראה מה זה. ככה זה, אז הרשע הוא אוכל עד שהוא מקיא, כבר אין לו, לא נשאר לו מה, על מה לחיות. מהר"ם אלשיך כותב, מה זה עירבון? שאלת שאלה, מה זה עירבון? אומר העירבון, זה תערובת. כל דבר בעולם הזה מעורב איתו, תיזהר שלא מעורב השכר שלך לעולם הבא. עכשיו אני לומד תורה, אז אני יש לי שכר טוב. אז לפעמים, נגיד אתה הולך ואומר את התורה ששמעת, אומרים איזה יופי נופת צופים, אז הוא נהנה, מקבל שכר על זה. אז יש לו השם מרחם עלינו, חטאתי, עוויתי, פשעתי. אנשים אומרים, תראה איזה יופי, איזה חידושים, איזה פירושים, אז הוא מקבל את שכרו פה, זה מעורב. אז שמה לא נשאר כמעט שכר. אז אומר זה עירבון, תיזהר, אל תהנה יותר מדי מהחיים, זה כותב רבנו משה אלשיך. עירבון, תערובת, שכר, עולם הזה ועולם הבא. ולפעמים האדם נמצא בצרה, אומר לקדוש ברוך הוא, תענה לי בזכות שעשיתי מצווה זו וזו. לוקחים לו את זה. די, לקחו לו. אבל הוא, אם יש לו שכל, צריך להגיד, כמו אמר רבי עקיבא, אבינו מלכנו חוננו ועננו, כי אין בנו מעשים. עשה עמנו צדקה וחסד, דמען שמך הגדול והושענו. אין לי מצוות, אני רוצה צדקה. ואז השם נותן צדקה. אז זה הכל נתון בעירבון, תיזהר לא להפסיד את העולם הבא שלך פה בעולם הזה. זה חבל. הלילה זה הילולה של רבי מאיר. האמת היא, זה לא הפטירה שלו ולא היום שלו, אז לחמד דן בזה באורך. מה שהיה, היה נס גדול, וכמו הלילה חנכו את הבניין שבנו את קבר רבי מאיר. מה היה? בטבריה לא תקום פעמיים צרה, היה כמה פעמים רעידות אדמה. והייתה רעידת אדמה שהחריבה את כל רוב בתי העיר. והם ברחו לכל מיני כפרים ויישובים. אחרי איזה זמן חזרו לעיר והתחילו לשפץ ולשקם אותה. שקמו את העיר, זה קרה כמה פעמים, היה גלים. פעם היה לפני 300 שנה, בזמן רבנו חיים בן עטר. רבי חיים אבו לעפיה בא מטורקיה ובנה אותה. אחרי זה עוד פעם היה, לפני איזה 150 שנה, היה עוד רעידת אדמה ונחרבה העיר, וגם הקבר של רבי מאיר נעלם. ולא ידעו, כי היה הכל גלים של אבנים, חורבות. יום אחד היה איזה רועה ערבי, היה שם טבריה, תדע, עד שנת תש"ח, היה, רובם היו ערבים שם. אחרי זה הטבריאנים ידעו לגרש את כולם. גרשו אותם, היה משהו. קיצור הדברים, אלה, אחרי לפני כן, זה היה רועה ערבי, ורועה של יהודים. הלך שם, היה על הקבר של רבי מאיר, והנה רואה זקן יוצא מתוך הקבר, מתוך האדמה. אומר לו, מה אתה עושה פה? הוא לא, מה? אני רואה את צום. אומר, אבל זה המקום שלי. אבל מי אתה? אמר לו, אני רבי מאיר בעל הנס, אני הרב של היהודים. לך תגיד לרבנים, לך לעיר, תגיד לרבנים שפה הוא קבור ופה הוא נמצא. והנה, אתה רואה את האבן הזאת? אמר, בוא תזיז איתי כמה אבנים, הזיז, ראו, מצאו שם איזה עמוד שיש. אמר לו, זה העמוד, זה הציון, מתחת לזה יש שם הקבר. טוב,
הלך זה הערבי, אמר לו, ומה יהיה עם הצאן? אני משאיר, מה את פחד? אני שומר לך עליהם. הלך הערבי, קרא לחכמים של טבריה, מה הלך של איזה רבע שעה, 20 דקות ברגל, וחזר איתם, והראה להם את המקום. ראו את המקום, ואז ראו באמת, זה הקבר. זה היה בחודש שבט. חודש שבט היה קצת חורף באמצע, ואתה יודע, בטבריה חורף לא בדיוק חורף. קיצור, עבדו, שיפצו, ניקו את המקום, הביאו פועלים, גייסו, התעשו התרמות, ושיפצו את כל המקום, ואת העמוד הזה ביום אחד היה כמו היום הזה היה. העמוד, הקימו אותו, באו להעמיד את העמוד, עמוד אבן שיש, אבל לא ידעו כמה הוא כבד. שוקל למעלה מ-50 טון, העמידו אותו. עכשיו היה עוד עמוד, אמרו די, אנחנו לא יכולים היום, נשאיר את זה למחר. בואו נתפלל מנחה. באו להתפלל מנחה, איך שהתחילו למנצח, והנה זה המעשה הזה כתוב, יש ספר צעקת בני ישראל, ושם חתומים כל הרבנים של טבריה, אשכנזים וספרדים, חתומים על המעשה הזה. והנה נשמע כל רעש המולה, אדמה רועדת. ראו עמוד מתגלגל, וכולם ברחו, שהוא לא ידרוס אותם. ועלה ועמד על העמוד השני. עכשיו שאתה תראה בחלק האשכנזי של קבר רבי מאיר, הרי יש צד אשכנזי, יש צד ספרדי. בחלק האשכנזי אתה תראה שם מצבה עומדת כזו, שם מתפללים, וזה שני אבנים אחד על השני. זה החלק של העמוד מהצד השני, אבל הוא גדול, הוא רחב. אז חלק נמצא בצד הספרדי, חלק בצד האשכנזי. ככה עשו חלוקה כדי שיהיה שוויון. קיצור הדברים, ולראו את זה, הם ראו כן תמהו, כל חכמי טבריה חתמו שם. רבי יעקב חיים זריהן, הרב דוד ועקנין, הרב חניה אלחדף, הרב ילוז עליו השלום, היו אנשים ענקים בתורה, חיברו הרבה ספרים, מפורסמים כולם. כולם העידו על המעשה הנורא, שזה עשה רעש גדול בכל העולם, ואפילו בעיתונות, שבכל העולם זה התפרסם. זה היה לפני 150 שנה. זה המעשה, כותב אותו הגאון השדה חמד. עוד בחייו כתב את זה לעת זקנותו. אחרי זה אמרו, עשו הילולה, חנוכת הבית, היום הזה. זה הלילה, כמו הלילה, ליל י"ד. אז הוא, השדה חמד, אומר, אני שאלתי אותם, למה אתם קבעתם את זה כיום? אמרו לו, כיוון שזה יום שלא אומרים בו תחנון. אז ממילא, לא יגידו תחנון. וגם, טעם נוסף, אמרו לו, זה לא יחול לעולם בשבת. שים לב, י"ד באייר, לעולם לא יוצא יום שבת. יכול לצאת יום שישי, יכול לצאת יום חמישי, יכול לצאת, הנה השנה זה יוצא יום שני. אבל בשבת לעולם לא יחול, אז אפשר להדליק נרות שם לרבי מאיר. וטעם נוסף, הוא כתב שלוש טעמים. טעם נוסף, משום שבלאו הכי היו נוסעים לקבר רבי שמעון בר יוחאי, אז הם רצו לעקוף את מירון. הבנת? שאנשים יבואו לשם, ישימו שם את הכסף, מה שנשאר ישימו ברבי שמעון. אז גם יש פה צד מסחרי בעניין, אבל זה לצורך העניים, זה לא חלילה למלא את הכיסים שלהם כסף. כי היו משתמשים בכל הכסף להאכיל את תלמידי החכמים וישיבות שיש שם להחזיק אותם. אז זה היה המעשה הנורא עם רבי מאיר שזכותו תגן עליו. ורבנו הארי כותב, תדע שזה רבי מאיר סתם דמתניתין, והוא רבי מאיר בעל הנס. זה לא שניים, כמו שיש טעו ואמרו, יש רבי מאיר ויש רבי מאיר בעל הנס. לא, זה סתם משנה רבי מאיר. ומה אמר רבנו הקדוש עליו? אתה יודע מה אמר עליו? רבנו הקדוש, זה ש... איפה משה? סיפרתי לו שבוע שעבר, מי זה רבנו הקדוש? רבנו הקדוש אומר בגמרא, היי דחדידנא מחבריי, איך זכיתי להיות חריף יותר מכל החברים? למה? הוא כתב את השישה סדרי משנה. עד אז כל המשניות היו בעל פה. בא רבנו הקדוש וסידר
סדר זרעים, סדר מועד, סדר נשים, סדר נזיקין, סדר קודשים, סדר טהרות, הכל עשה סדר, הכל לפי מאיפה יצא לו החוכמה הזאת שזכר את הכל בעד פה וכתב, כי ראיתי את רבי מאיר מאחוריו. אז רש"י מסביר מאחוריו, שהוא יושב בבית המדרש לפני רבי עקיבא, הוא ישב מאחורי רבי מאיר. אבל הירושלמי לא אומר כך. רגע, הירושלמי אומר שהמעשה ככה היה. שיום אחד רבנו הקדוש חיתן את הבן שלו רבי שמעון, ועשה לו שבת חתן. וכולם בשבת חתן היו מוחאים כפיים, אבל היו מוחאים כפיים, הירושלמי אומר, בשינוי. עושים יד ככה ויד ככה, יד ככה ויד ככה. שלא יהיה, כי אין מטפחים בשבת. אסור למחוא כפיים רגיל בשבת, אלא בשינוי. עבר רבנו הקדוש, והיה, אז היה שם רבנו הקדוש היה בתוך המקום שהיו עושים שמחה. עבר רבי מאיר, היה זקן כבר, ועבר, ונתן צעקה, שתי מילים אמר, הותר השבת, כך אומר הירושלמי. שבת נהיה מותר, אז כולם רצו לראות מי זה. תראה לך איזה קול, שמו קול חזק, היו באמצע השירה. אז בינתיים רבי ראה שהם הפסיקו, אז הוא ברח, לא רצה, רבי מאיר לא רצה לבייש אותם. ברח, ואז היה לו, אומר, היה לו צעיף לרבי מאיר, שחיסה לו את הפנים וגם את העורף. צעיף גדול. באה רוח, מהשמיים זה היה, באה רוח והעיף עלו את הצעיף, אז הוא, רבנו הקדוש, ראה אותו מאחורה את העורף שלו. מהראייה של העורף זכה אור גדול רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. תראה מי זה רבי מאיר עליו השלום. הגמרא שמה ממשיכה, ירושלמי, ואומר שגם רבי יוחנן וריש לקיש, רבי שמעון בן לקיש, אמרו, איך זכינו אנחנו לתורה, רבי יוחנן כתב תלמוד ירושלמי, איך זכה? אומר, כי רבנו הקדוש היה דורש, הרים את האצבעות שלו, היו האצבעות שלו, אז לא היו עם דרב כלום, אפילו האצבעות היה מכוסה בגלימה, ככה, מכוסה. הגלימה הייתה מכסה על כל היד, לא נראה שום דבר, רק פנים. אז הוא, כשהיה דורש, לפעמים היה מרים את הידיים, והאצבעות שלו פעם אחת התגלו, הסתכלו על האצבעות שלו רבי יוחנן וריש לקיש, נו גדולים בתורה, הזכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. נר לכבוד רבי מאיר בעל הנס. מי מדליק? 100 יורו או 100 דולר? 100. 100 פעם ראשונה. נו.